שוברים שתיקה בשבילי היה מראה. מראה למציאות הטלוויזית השנקינאית, מראה לאימא שלי ולמשפחה, מראה לשבט שלי בצופים. זה היה סוג של השתקפות של אל מול המציאות היומיומית הטלוויזית או הירושלמית, החיים בקניון או קניות במדרחוב. זה היה בד בבד בזמן שזה קורה פה, שהחיים פה מתנהלים כרגיל לחלוטין, 40 דקות נסיעה ממני, שעה נסיעה מהבית שלי, מתקיימת מציאות אחרת לחלוטין. ושוברים שתיקה זה לבוא ולהראות את זה בום בפנים. זה מה שקורה. אנחנו חיים את המציאות פה בגלל שאנשים שם חיים את המציאות ההזויה, האלימה, המטורפת, לא רחוק מאיתנו. ואנחנו חיים על הגב של מה שקורה שם. ואנחנו לא מזהים שיש לזה מחיר אצלנו, ושאנחנו חיים על זה, זה על הגב של זה, זה לא יכול לקרות בלי זה כרגע. ועד שאנחנו לא נתמודד עם מה שקורה שם, עד שלא נסתכל לעצמנו בעיניים, עד שלא נזהה שזאת המציאות שאנחנו מקיימים פה כבר דורות, שרק נהיית קיצונית יותר ויותר, עד שאנחנו לא מטפלים בזה, החיים שלנו הם לא אמיתיים. להיות אמיתי, להיות מודע לחלוטין למחיר החברה הבריאה שאנחנו חושבים שאנחנו חיים בה, עד שאנחנו לא מזהים וניגשים ומקבלים את המציאות היומיומית שקיימת שמה, אנחנו לא חיים פה בכנות שלמה. ושוברים שתיקה זה סוג של כנות חברתית, כנות ציבורית. זה הדרך שלי להשלים את החתיכה של הפאזל, החתיכה החסרה של המציאות שקיימת פה. מה שקיים פה לא קיים בלי מחיר מאוד כבד. שוברים שתיקה מבחינתי, אני גדלתי על מורקים, על סיפורים, אני קראתי את היומנים של יוני נתניהו, אני זוכר, שגדל בשבט שלי בצופים, וטקס יום הזיכרון היה טקס מאוד חשוב. שוברים שתיקה שלי זה הצד ההפוך של זה, זאת המציאות האפלה שאף אחד בחברה שלי לא רוצה כל כך לדעת עליה. זה ביום שישי כשהייתי חוזר הביתה מהצבא ולא היה לי כוח ולא רציתי להיכנס לזה עם המשפחה, כי ידעתי שאין איך לקבל את זה כרגע, כי אנחנו גדלנו על ימי זיכרון ועל סיפורי גבורה. שוברים שתיקה שלי זה הדרך שלי להגיד למשפחה שלי, לא, זה מה שאנחנו עושים פה בעצם. זאת המציאות שאנחנו מקיימים פה. זה הצד השני פה של מה שקורה. ברמה האישית, זה חלק, זה להשלים עם תמונה שלי, של מי אני, של כל האידיאולוגיה וכל המילים היפות והגבורה שגדלנו איתה לגבי ההקמה של ארץ ישראל והחברה הציונית האידיאלית שאנחנו חושבים שאנחנו מקיימים פה. זה היה מבחינתי, אני הייתי חלק, אני חלק מזה, אני גדלתי בצופים, הקמתי שבטים, הייתי מחנך, ובד בבד יש עם זה את החלק הרקוב ביותר שאפשר רק לתאר. מה שקורה שם הוא בלתי אפשרי, אנחנו חייבים להבין את זה. אנחנו חייבים להבין שעל זה החברה שלנו בנויה כרגע.